זה התחיל כמו כל בוקר במקום הזה. המרחבים, הבדידות, חיות הטרף. אבל באותו בוקר למדתי משהו שלעולם לא אשכח. למה? מקס. זוהים. סוף סוף עמדתי לגלות למה מקס זוהם. ייי. אתה קראת לרוסי מסריח? אני אוקראיני! רוסי הוא עושה לי. איך רוסי? אני בכלל באולטרה של דינמו קייב. סוכה! פיזייץ! שתי שורות מתחתי כל משחק מי יושב? לירן חמיצה אפורה, זה מי...